ואמא שלך, למה? לא! מה את רוצה לעשות, אימא? איך שאתה נכנס לתוך הבית, אני כאילו שמעת שהגעת. היא חושבת שהיא יכולה לבוא עם דברים אצלי בבלוגים. אני אומרת לך, תזרום איתי, לך לשם. אימא, זה לא מעניין, אני חותך את זה בעריכה. אימא, אני בבית! חיים שלי! רגע, אני באה. דבר זה מוזר, למה את צוחקת, אימא? כי אתה לא זוכר. טוב שבאת, זה לא פשוט להיות לבד. אבל את פה עם ג'וי. כן, אבל ג'וי לא זוכר. אימא שלי פתחה חשבון בטינדר והיא טוענת שפתחו לה וזה לא אי. לא. בקיצור, אני כזה מסתכלת, לא הבנתי מה זה. או שאולי לחצתי על משהו בפייסבוק או משהו. הם לקחו פשוט את כל האינפורמציה מהפייסבוק. תמונות שלי איתך ביחד. מלא תמונות, איזה 30-40 תמונות, מלא אינפורמציה. טוב, אימא שלך לא נבהלת, כפרה. פתאום סופרמרקט של בחורים, כולם שולחים הודעות, זה. אחד ימינה לסל קניות, כמו סופרמרקט כפרה. אחד ימינה לסל קניות, ואחד שמאלה לסל וחסל. זהו, ואז מחקתי את זה. ג'וי, למה את לא פותחת גם טינדר? וואלה, לא הגעתי לגיל המשבר. גם לי יש טינדר. לא פעיל, אבל יש לי טינדר. רוצה להגיד לך שזה מאוד מאוד ראוי, וזה בסדר גמור. כל מי שאי פעם רצה לפתוח טינדר ולא אוהב, זה הזמן יש לכם אישור מאמא שלי, היא מסכימה לכולם לפתוח טינדר. לידור הוא חבר טוב שלי כבר המון שנים, ולאחרונה חזרנו לצאת ולבלות ביחד יותר, בדיוק כמו פעם. רציתי לעשות לו מחווה ממני, משהו סנטימנטלי, אז החלטתי לעשות קעקוע. קעקוע שישאר איתי לנצח, של שם מאוד מיוחד, אלירן סבג. נכון שזה לא לידור, אבל... למה ככה חזק? אלירן אתה, אלירן אתה, נרקומן אתה, כולך איכס, אתה כולך פיר... לא! אני לא מאמין לך, איזה מטומטם. אתה עם עצמין. איזה מטומטם, אני באלף, אני משכנע אותך לעשות את זה. עשיתי את זה בשביל לידור סבג, זה סנטימנטלי. מה אתה צריך להתגיד לזה סבבה, מה זה סתום? יש פה זה סבבה, אחי, אם הוא אוהב את השיר בתור. לא, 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 ואמא שלך, ואמא שלך, למה? לא. היא מוכזבת, הכי קשה לי לראות את זה. לידור סבג, מה שיש פרש. אז איכשהו קשור ללידור. אוי, אתה דפוק. עשיתי קעקוע. יאה! אלירן סבג! אין מצב! אין מצב! יוני, אני גם מסבכה. אם אתה בא איתי, אני הולכת. אני בא איתך לעשות אלירן סבג. יאללה. אני באלן. אשכרה עשה אלירן סבג, אחותי. תגיד משהו, אדבי. אמיתי, אבל לא. אמיתי, אמיתי. זה, בוא, זה, אחי, זה לא סטרואיד וויבר. מצד שני שלו, קעקוע של חציל על הכף רגל. מה, אתה גנוב, מה? יש לו סטנדרט קעקועים מוזר לסער. כן, מה? באמת עשית קעקוע? אוי, אתה כל כך הולך להצטער על זה עוד שבועיים, שזה לא יהיה רלוונטי כבר. לא חשבתי על זה. איזה אתה. זה היה אותנטי אבל. אני לא מאמינה. מה יפה, למה ככה חזק? למה ככה חזק? תקשיבי, לא כל החברים שלי כאלה. לא, אני מבין. וואו. יפה? לא. לא? אנרי, תראה. הוא ממש שונא את הקעקוע. תחת תנו, תראה איזה פלאפל מדהים מתן הכין אתמול. מתן הכין פלאפל? כן, כן, אחי. וואו. וואי, איזה אסון. ניסה לעצב אותם ולא הצליח. קחו, תתכבדו בעוגיות. מתן ניסה להכין אתמול פלאפל. נראה מעולה. נראה לי לדור את הקעקוע החדש? לא, הראית לו עדיין? לא. לא יודע למה לצפות. זה קעקוע סנטימנטלי בשבילך, כמחווה. אוקיי. לא מאמין לך. שמע, אתה חולה נפש. אתה ראית את זה? ראיתי את זה. זה הפרצוף, זה הפרצוף המופתע של לידור. וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלה אותה נק לבר סייג, בר תודה רבה שאתה צופה. תרשמו כמנו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחריי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.